היום הגעתי לבסיס צאלים למעלי. שמעתי שיש תרגיל למפעילות האמר הקרבי, ורציתי לדעת מה החשיבות של היחידה הזאת, ובעצם איך מגיעים... בואו נתחיל. טוב, פלג, ברוכה הבאה. פלג, ברוך הבא, יחידת המפעילות. מה זה להיות מפעילת אמר קרבי? מפעילה עצמה מטפלת גם ברמה המקצועית את האמר במידה וקורה משהו. אנחנו בעצם עוזרות מאוד לתרגיל עם הכלים שלנו של היחידה, שמדמים בעצם את הטנקים, את הנגמשים, את הדינאינים. אני לא יכולתי שלא לשים לב לסרוך המיוחד שאת שמה, סרוך בצבע תחילת. הבנתי שיש ממש סביב חג, סביב הדבר הזה. אז יש לנו מסורת מאוד גדולה, חג התחילת, שבה מעניקים את הסרוך הזה מהם לבת, לשיר לאימהות, לתלות שלטים, זה לעשות את כל ההוואי כדי לקבל את הסרוך הזה. טוב, אז אני כבר לא יכול לחכות לפגוש את כל המפעילות. מה הולכים לעשות עכשיו? לישון. מה לישון? יש לנו עוד יום ארוך לפנינו, כבר תכננתי הרבה דברים. אצלנו זה הפוך, אצלנו קודם ישנים, אחר כך מתחילים את היום, לא משנה באיזה שעה. 7 hours later. כמה פעמים יצא לכם להחליף את ארוחת הערב בארוחת בוקר? כמה פעמים יצא לכם להחליף את היום בלילה? מה את לובשת? ג'אנטק. את מוכנה כבר מעכשיו? טוב, לפני שמתחילים את התרגיל, הבנתי שמשפסקים פה משהו, מה זה? אנחנו מקריאות את השם של המפעילה, על איזה כלי היא עולה, ומביאות לה כרטיס עבודה. אחרי זה אנחנו יורדות לשטח ובעצם יכולות להתחיל. אז לפני שנתחיל בתרגיל, בואו תספרו לנו באמת מה זה הרכב המפלצתי הזה. זה אמר נגמש, ולכל אמר עולה מתאמן אחד, עולה לצריח, הוא מפקד כאילו של הכלי. כאילו אנחנו עוזרות להם פשוט להתאמן איך יראה המלחמה עצמה, כן. אנחנו נמצאות הרבה שעות בשטח, לא ישנות הרבה מאוד זמן. כל מתאמן שיושב באמר חייב להיות כסדה על הראש, קוראים לזה ג'אנטקס, כי ההבדל היחיד זה שגם יש אוזניות, וזה מה ששומעים את הקשר פנים, ככה אפשר לדבר עם המפעילה. טוב, אז אחרי שביצענו את כל הבדיקות והאמר כן כשיר, פה יעמוד המתאמן על הצריח. יאללה, בואו נתחיל את התרגיל. היידה. אני מאיה, וזה המתאמן שלי, קוראים לו נועם. אני המפי שלך, תפסיקי עם הבדיחות האלה, מאיה. אני המפי שלה, של הפלוגה, זהו, שלנו לילה מעניין. טוב, אז השעה עכשיו 4:40. לחן, איך זה לנהוג במשך כמעט 5 שעות רצוף? וואלה, זה כבר די מעט יחסית בשבילנו. את עוד רגילה להרבה יותר. טוב, אז אחרי 5.5 שעות של תרגיל מעייף, לא בשבילי, בשבילכן יותר נכון, נראה לי הכל היה שווה בשביל הזריחה הזאת. מסכימות או לא? הדבר הכי מדהים בלהיות מפעילה זה לראות את הזריחות והשקיעות הכי יפות שיש. טוב, אז להיות מפעילה תאמר זה תפקיד מעניין. מה אתן לוקחות להמשך החיים מהתפקיד הזה? אני חושבת שהתפקיד הזה ביגר אותי בטירוף. עכשיו יודעת שאני יכולה להתמודד עם כל סיטואציה. ללמוד להסתדר עם כל בן אדם שהגיע אליך. איך זה לנסוע כל שבוע ברכב המפלצתי הזה, ואז לחזור הביתה ולנהוג ברכב הפרטי שלכם? לא קצת מוזר? אני מתגעגעת לאמר כשאני בבית. לוקח לי כמה שניות כזה להבין שאוקיי, יש לי גג. כאילו, הכל בסדר. טוב, השעה עכשיו 10:30. אנחנו נמצאים בלשביית רותם. ריכזנו פה את כל האמרים, ועכשיו... שוואה! מה את עושה עכשיו? אוקיי, אז אני עכשיו עושה מסדר על האמר, רואה שהכל נעול, שהכל נקי כמו שצריך, שאפשר באמת להשאיר אותו למתאמן הבא, למפעילה הבאה, בצורה... והאמר שלנו נקי? פיקס. אוקיי, השעה עכשיו 12, חזרנו לצאלים, למעלי, אחרי תרגיל ארוך ומפרך, ה-20... אני אוכל לפלג, לפני שאתה הולך, הכנתי לך מתנה, הייתי 24 שעות באמר, מגיע לך הכי בעולם, באמת. לא נכון. איפה השיר של ההתח... וואו! למה? מתאים לי, מתאים לי? אורי. טוב, תכתבו לנו בתגובות איפה אתם רוצים שנגיע בסרטון הבא, חבר'ה, ותודה רבה שצפיתם.